היום אני עומד לצייר בז אדום, תמונה מתוך צילומים שקיבלתי מחבר, הצלם זוהר גרינברג, צלם עופות מדהים, צילומים מהממים. אלה הם התמונות שאני הולך לצייר. התמונה באורגינל הייתה בפנייה שמאלה. אני החלטתי לשם הקומפוזיציה שעדיף לי לעשות את זה לצד ימין, התמונה הזאת, ולכן אני עכשיו אתחיל ואצייר את הסקיצה בעיפרון. אני נעזר בשתי התמונות כמובן, ואני גם נעזר בתמונות נוספות שיש לי של אותו צילום כן, עם הנקבה מאכילה, עם הזכר בצורות מעוף מדהימות, או שאני אעשה מהם בסוף תמונה אחרת, או שפשוט אשתמש בזה בתור רפרנט לניצוי, לצבעוניות וכו'. למסגר את המסגרת ולעבוד על הרקע מיד לאחר מכן. זהו, המסגרת של הסקיצה מוכנה. על מנת להמשיך לעבוד, אנחנו נתחיל לעבוד על הרקע. התמונה היא מאוד עדינה, הבאז הוא על רקע בהיר מאוד של הקיר, רקע של שפריץ. ייתכן שאפילו אני אעשה שם טקסטורה מסוימת. אבל לפני זה אני חייב לסמן את כל הקונטור שלו, כי אני רוצה אותו חלק ולא עם שפריץ. אז אנחנו נעצור לרגע. אני אכין את כל החומרים, ואז נחזור ואראה לכם את כל התהליך. אוקיי, לאחר הרישום נתחיל לעבוד עם הצבע. אנחנו מתחילים בצבע מהכהה אל הבהיר, שכבה עקרונית מאוד, שבסך הכל נותנת את המקומות הכהים ביותר על פני הציור.
על מנת ליצור פה תחושה שהבאז מעופף על פני קיר של המבנה הזה, אני יוצר פה איזושהי טקסטורה שאני בעצם עושה אותה על ידי זה שאני מערבב משחת עיצוב עם צבע לבן בכמויות שוות כמעט, ומוסיף טיפה גוון לתוך העניין הזה. על ידי זה אני אקבל איזושהי טקסטורה מאוד מאוד גסה. משחת העיצוב תאפשר לי ליצור את השפריץ, ועל ידי זה שאני בונה את החומר הזה, אני יכול עכשיו להתחיל למרוח אותו מסביב על התמונה. אני לא מתקרב אל הנוצות ולא מתקרב אל הגוף שלו. כל הסיפור הוא אך ורק מריחה ראשונית. המריחה הזאת תאפשר לי בעוד רגע ליצור את הטקסטורה על ידי טיפוף עם השפכטל. זאת הטקסטורה שנוצרה על ידי הג'סו והצבע.